חומה מאבן, יכול להיות שמנעו אותה בעצמה. פה יש שירותים בחוץ כזה, קרשים וכל מיני בתים משכימים. או הנה אחד המבנים האלה שכולם מצלמים בגיאורגיה. כאן זה המטבח כנראה. הנה, מכאן מביאים את האוכל. Thank you very much. זה השולחן שלנו אחרי האוכל. מה זה כל הארץ הזה? פעם היו בתים פעם. היו רעידות אדמה גם בעולם הזה. זה לא רעידות אדמה. מי רעידות אדמה? זה היה לבין קצתית וזהו. כי הם היו ברוס. למה? ויץ וברבה. כי בא אני אחפש שם, מה? טעות.
והכפר הזה, שלא מכירים אותו. באמת על הגדר הזו. נסיעה. איזה פסל, לא הולכים לאיזה צייר מהכפר. פה לכפר. אמיתי. בגודל טבעי. שיש בו איזה צייר. מגדל שמירה שם. מה יש פה? כלב! סוג של מסור מעניין. עתיק. אבל הוא נמצא, או שסתם אנחנו הולכים בתוך הזה. אנחנו הולכים שם בתוך הזה. לפחות תוכל להגיד שם, כי זה הרוב דען שלא... תסתובבי לשלום נור, תסתובבי רגע לשלום נור.
תקשיב. דבר עם זה. אני רוצה שלל צבעים, שחור, לבן, כתום, הכל יש פה, תרנגולות. אז זה מסתובב שם, זה יפה צבעוני כזה. הנה דודי, הנה הקהילות מצפקה זה מעניין מה? מה? כן היי אבא שלנו איפה הוא רע? כן אבל זה יש לי גם בקיבוץ הרופא אמר בגלל שהשקו את העגבניות במי השד יודע כן שירותי ציבורי אמרו לי לחכות פנורמי פנורמי תן לי רגע לצלם אותי מעל ה... שנייה שנייה What's this? ואז התערבה יד הגורל, הצילה את, ה... את הילד, ואז הוא שמח שם כבר נשאר בחיים, והוא לא הרג אותו. אז אגדה. כן. איפה זה? אבל איך הם אומרים לי, כמו שהמרפסת הזאת נראית, ככה הידידות בין מוסקבה לבין זה נורא עצוב. זה נורא...